אולי לא שמתם לב, אבל מאז אמש ניצב משנה מרב לפידות היא לא רק דוברת משטרת ישראל, היא גם דוברת עם ישראל. כן, מתברר שיש תפקיד כזה, דוברת עם ישראל, מיד ההסברים, מה הביא אותנו למסקנה הזאת. אבל קודם, הכל מתרחש סביב הסערה והדיונים בחוק ההמלצות. האם בשם הביקורת נגד החוק הזה הכל מותר? גם מקרים קלאסיים של פייק ניוז, כמו זה שמצביע עליו היום חבר הכנסת דודי אמסלם, הנה הסיפור. איכשהו זה חמק לי מתחת לרדאר, כותבת דפנה ליאל, הכתבת הפוליטית של חדשות 2. הנה קטע קצר מהופעתו הנדירה של ערן קמין, ראש חטיבת החקירות באגף החקירות והמודיעין במשטרה, בפני יושב ראש ועדת הפנים דודי אמסלם בדיון על חוק ההמלצות. 45 שניות של סרטון מצורף, אל תורידו את העיניים מהמסך. עכשיו אדוני, אני בסוף הישיבה הזאת הולך להרצות בפני קורס חוקרים מתקדם, ואני שואל את עצמי, אדוני היושב ראש, מה אני הולך להגיד להם? תראו, אתם יכולים לסכם את התיק עד מקום מסוים, אבל אוי ואבוי לכם אם אתם תעיזו להגיד את השורה התחתונה שלכם לפרקליט שהוא פרקליט שמלווה אתכם. מר ערן קמין, אתה תיתן כבוד לחברי הכנסת וליועצים ומשפטים. אנחנו פה, לא בעד, רק שנייה. אתה זה פרשנות שלך, הוא הולך להגיד, לא אתה מנסה את זה. שנייה, אני קורא לך לסדר. לא, לא זה דבר שעשורה, הוא אומר את זה בכבוד, אתם יכולים לדבר. אני קורא לך לסדר פעם שנייה. אל תדבר אלינו בטון כזה, תדבר, תשיג את ההשגות המקצועיות. שנייה, דקה, תן לי, תשיג את ההשגות המקצועיות שלך. טוב, אז זה הקטע כפי שפרסם אותו ערוץ 2 באינטרנט ושיתפה אותו דפנה ליאל בעמוד הפייסבוק שלה, והמסקנה, אם לשפוט על פי הקטע הזה, היא באמת בלתי נמנעת. ככה מנהל דודי אמסלם את הישיבות, קוטע בגסות קצין משטרה בכיר על לא עוול בכפו. מדהים לאיזה מסקנות אפשר להגיע בגלל עריכה מגמתית. אז הנה אותם דברים, אבל הפעם בלי עריכה. הקצין מדבר ואמסלם לא קוטע אותו. ואני שואל את עצמי, אדוני היושב ראש, מה אני הולך להגיד להם? תראו, אתם יכולים לסכם את התיק עד מקום מסוים, אבל אוי ואבוי לכם אם אתם תעיזו להגיד את השורה התחתונה שלכם לפרקליט שהוא פרקליט שמלווה אתכם. אני מסבר לך את האוזן, אדוני. פרשות מהסוג הזה הן פרשות שמכילות אלפי או מאות אלפי מסמכים, הן מצויות בארגזים רבים, והיכולת של פרקליט שאינו מצוי אל מול הנחקרים עצמם, היכולת שלו לאבד היא יכולת שאין ויכוח שהיא קיימת ושאין ויכוח שהיא צריכה להיות, ואין ויכוח אפילו, אדוני היושב ראש, שהוא יכול להסתדר בלי סיכום החקירה. טוב, מה שמדהים זה שחולפת כמעט דקה עד שחבר הכנסת אמסלם קוטע את תת ניצב קמין, אז מה בדיוק קרה שם? הנה עוד קטע שנחתך. אין ויכוח אפילו, אדוני היושב ראש, שהוא יכול להסתדר בלי סיכום החקירה. אבל מה שהוא לא יכול לעשות, אדוני היושב ראש, זה בדיוק מה שאתם עושים פה בוועדה. זה בדיוק מה שאתה והיועץ המשפטי שלך עושים, ובדיוק מה שאתה ומנהלת הוועדה. רק שנייה. מה שהוא לא יכול לעשות, לא, אני אסיים. לא, אדוני. זה את השיח הזה. לא, ערן. את השיח. למה אתה מפריע לו לדבר? יואל. זו אמירה חשובה. יואל, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. גם מה? אתה, רק שנייה. אני מבקש ממך, מר ערן קמין, אתה תיתן כבוד לחברי הכנסת וליועצים ומשפטים. אנחנו פה, לא בעד, רק שנייה. אתה זה פרשנות שלך, הוא הולך להגיד, לא אתה מנסים. מדהים, אז שמתם לב לרצף הקטעים, איך חותכים ואיך מסדרים? צריך לאמר מיד שהבאת עיקרי הדברים מדיונים ארוכים מחייבת כמובן מלאכת קיצור, אבל האם בשם מלאכת הקיצור אפשר להשלים עם שיבוש כזה של דברים? חומר למחשבה. וזה עוד לפני שצללנו לתוכן דבריו של קצין המשטרה הבכיר, ולשאלה אם היו ראויים או לא ראויים. ואולי זה לא ממש משנה מה אמר תת ניצב ערן קמין. כאשר מדברים על החוק, חשוב יותר לשמוע מה אמרה אתמול דוברת משטרת ישראל, כנראה במסגרת תפקידה הנוסף כדוברת עם ישראל. אני חושבת שאנחנו מבצעים את החקירות שלנו ללא קשר לדברים הללו, ולכן אי אפשר להתייחס לזה בתור הצלחה או לא הצלחה שלנו. בסוף, החוק הזה זה חוק שאנחנו סבורים שהוא לא טוב לעם ישראל. המשפט הקצר הזה של דוברת המשטרה הוא ההוכחה לבלבול היוצרות שאנחנו עדים לו בימים האלה. ההבדל הגדול הקיים בין הצגת עמדה לגיטימית של משטרה ביחס להצעת חוק, מול אמירה שקובעת איזה חוקים טובים לעם ישראל ואיזה חוקים לא טובים לעם ישראל. מי מינה את דוברת המשטרה לדבר בשמו של עם ישראל? האם לא זה בדיוק תפקידם של נבחרי הציבור, של חברי הכנסת שעוסקים באישור החוק הזה?
על בלבול היוצרות של המשטרה יעיד גם הסיפור הבא שחשף היום עמיתנו בועז גולן באתר 0404. קצינת משטרה בדרגת רב פקד שמשרתת כחוקרת ביחידת החקירות להב 433, קרא לציבור להגיע להפגנה שנערכה במוצאי שבת בתל אביב. חברים, זהו, הגיעה השעה, מחאת רוטשילד חוזרת בענק ומתאחדת עם מפגיני מחאת פתח תקווה. לא בגלל המילקי, מבהירה הקצינה, בגלל הניסיונות לזרוק לפח ההשפעה של ההיסטוריה את כל החקירות, את כל הבדיקות, כך בהודעה שפרסמה הקצינה בקבוצת וואטסאפ של אזרחים, לראות ולא להאמין. מהמשטרה נמסר בתגובה ל-0404 שמדובר בשרשור של הודעת וואטסאפ בין חברים. ההודעה הזו לא נכתבה, הם אומרים, על ידי הקצינה עצמה. בכלל, היא גם לא הייתה בהפגנה. אנחנו נרגענו, נחדד את הנהלים, מבטיחים במשטרה. אז עכשיו נשאל את עצמנו בקול ולא בתמימות, מאיפה מגיעות ההדלפות מתוך חדרי החקירות? מדוע המשטרה חושבת שדברים שעושים קצינים באגף החקירות גבוה גבוה מהמקפצה צריכים להסתיים רק בחידוד הנהלים?